שיער זה כוח, בטח לנו כנשים. עם השנים השיער מדלל, מתחילה נשירה, מכל מיני סיבות. אחד מהם יכול להיות סטרס, הריונות, חוסר איזון הורמונלי. יש הרבה טיפולים בשוק היום, כמו כדורים, תוספים, ויטמינים. הפתרון הכי יעיל בשוק היום, מחקרית, זה טיפול IPRF. זה טיפול שהוא מניעתי. קודם כל הוא עוצר נשירה, הוא גורם לשיער להתעבות, והוא גורם לצקיקים חלשים באמת להיות יותר חזקים ולצאת החוצה. צמיחה מחודשת של שיער. איך זה קורה? קודם כל זה תהליך שהוא 100% טבעי. IPRF הוא טיפול הכי יעיל מתחום הרפואה הרגנטיבית, שזה רפואה בעיקרון שגורמת לגוף שלנו לייצר כל מיני חומרים ולהבריא את עצמו. אנחנו לוקחים דגימת דם שהיא שלך, מהדם שלך, אנחנו מעבירים אותה ערבול בצנטריפוגה, ממש מזקקים את החלק העשיר שיש לך בדם, ומחדירים אותו לכל אזור הקרקפת. בתהליך הזה אנחנו גורמים גם לפציעה מבוקרת של הקרקפת, שגורמת לחידוש תאי הדם, וגם אנחנו ממלאים את כל תאי הדם בחומר מאוד מאוד מזין לשערה עצמה. הגוף לא יכול להתנגד לו, כי זה חומרים מהגוף שלך. מגיעות לפה מלא נשים שרק אני שואלת למה הגעתם לכאן ומתחילות לבכות. ולמה? כי זה באמת נוגע בבטן. הם ניסו הכל, הם ניסו ויטמינים, מינרלים, את כל מה שהשוק מציע ולא ראו תוצאה. ולכן אני שמחה להגיד שבאמת אחרי טיפול IPRF ראשון שהם עשו, הם אמרו לי, וואו דבורה, שינית לי את החיים.